אח שלי, אין לך לאן ללכת, תסתכל אחורה, בר מינן, בר מינן, הכל בוער שם, הכל שורף. מה אתה פותח את העיניים שלך? מה ראית שם? איזה תאווה מטופשת? מה כל המוח בחוץ? על מה? נשים, נשים, נשים. לאן זה סוחב את בני האדם? תגידו לי, כל התועבות של העולם מתחילים משם. אם זה סמים, הכל זה סובב סביב ציר אחד. נשים, נשים, זה הציר. ציר המקרס, דורך, מוצאים את הנשים מהרחוב, סוגרים את הרחוב והולכים הביתה. אין רחוב, אין מועדונים. שואל אתכם, מועדון בלי אישה יש? אין, יכול להיות מועדון של זה, של מצד הגאווה, אולי יש כאלה שם. יכול להיות, אולי הם שם, אני יודע, ברחוב העצמאות בתל אביב, אולי יכול להיות. איפה? תגיד לי, מה, ים? ים חילוני, תוציא את הבחורות משם, מישהו יהיה מעניין שם? לא יהיה רבי חנניה אחרי זה, אין. אין. סרט, לא ישימו בפנים משם, מישהו יראה את הסרט? תגידו לי את האמת, כמו גברים תדברו. אז איזה סרט זה? סרט, מה, מתח, קומדיה, מה שאתה רוצה, אבל בין נשים. תסתכלו, קחו את העולם הזה, תוציאו משם את הדבר הזה שקוראים לו אישה, מבטיח לכם, אתם יכולים לסגור את הרחוב ולכת הביתה. אין. דאווינים של גברים? אם אין בחורה בשטח, אני לא יעשה דאווין. איך שמגיע בחורה לשטח, תראה את הגבר, תבדקו אותי, תבדקו אם אני טועה. הוא פתאום משתנה. הראש לא נזז פתאום על ציר הידראולי. מכירים את האלה? מה קרה? מה קרה? נקבה שחריכה עליי. הנקבה, הוא פתאום נהיה פה משהו אחר לגמרי.